פעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי העניין של אחדות ההפכים. מה זאת אומרת אחדות ההפכים? יותר מפעם אחת הסברתי שמי שיתבונן לעומק על המציאות בסופו של דבר יגלה שכל ההפכים וכל הדברים ששונים אחד מהשני במהות שלהם דבר אחד. והשאלה נשאלת, איך יכול להיות שכל ההפכים אחד? איך יכול להיות? מה זה הרעיון המוזר הזה להגיד שכל ההפכים אחד? מי אמר שכל ההפכים אחד? והשאלה היותר גדולה זה, אם כל ההפכים אחד, אז איך זה שהם הפכים? זאת אומרת, אם כולם בשורשם רוצים את אותו דבר ומסכימו על אותו דבר, אז איך יכול להיות שכל אחד חושב אחרת? והדרך של האדם לקבל תשובה לשאלה הזאת היא על ידי שהוא יהיה יותר אמיתי עם עצמו. מה זאת אומרת יותר אמיתי עם עצמו? כאשר האדם שואל את השאלה, איך יכול להיות שכל ההפכים הם אחד? ממה בעצם נובעת השאלה הזאת? מה מהות השאלה? מהות השאלה פירושו, האדם אומר, אני בשכל שלי לא מסוגל להבין שכל ההפכים אחד, ואז אני שואל, איך יכול להיות שכל ההפכים אחד? זאת אומרת שהשאלה, איך יכול להיות שההפכים אחד, ואיך יכול להיות שמאחדות נהיה ריבוי, היא לא שאלה אובייקטיבית, היא שאלה סובייקטיבית. זאת אומרת, השאלה קיימת רק בגלל חוסר היכולת של האדם להבין שדבר והיפוכו יכול להיות ביחד. כי אם לדוגמה האדם היה יכול לחשוב על דבר והיפוכו, אז לא היה שאלה, יכול להיות שזה גם אחד וזה גם נפרד בו זמנית. יכול להיות שכולם מסכימים על הכל, על הכל באופן מוחלט, ואף על פי כן יכול להיות שהם רבים אחד עם השני ולא מסכימים על שום דבר, יכול להיות. אלא מה, בן אדם אומר, רגע, זה לא אפשרי, אני לא מסוגל בשכל שלי לחשוב על דבר והיפוכו, אני לא מסוגל לחשוב שדבר ימינה ושמאלה שניהם נמצאים באותו מקום, לא מסוגל לחשוב על זה. או לחשוב שהם גם נמצאים באותו מקום וגם לא נמצאים באותו מקום בו זמנית. היא לא מסוגל לחשוב על כזה דבר. וממילא האדם שואל, איך יכול להיות שההפכים אחד? ולהיות אמיתי פירושו, שבמקום לשאול איך יכול להיות שההפכים אחד, תשאל האם ההפכים אחד. זאת אומרת, אל תניח הנחה שמה שהשכל שלך מוגבל להבין הוא לא נכון. זאת אומרת, האדם מניח שלא יכול להיות שדבר והיפוכו יהיה נכון, כך הוא מניח, ואז הוא חי עכשיו חיים שלמים מתוך ההנחה שלא יכול להיות שדבר והיפוכו יהיה נכון. וכאשר מישהו אומר לו, תקשיב, ההפכים הם אחד, אז הוא אינסטינקטיבית הוא שואל, איך יכול להיות שההפכים אחד? לא יכול להיות שההפכים אחד. לא מצליח להבין את זה, זה לא יכול להיות. אבל בן אדם צריך להיות אמיתי. זה שאתה לא מצליח להבין את זה, זה לא אומר שברמה אובייקטיבית זה לא יכול להיות ככה. זה אומר שאתה כבן אדם לא יכול להבין את זה. אבל זה עדיין לא אומר שזה לא יכול להיות ככה. ולכן השאלה שצריכה להישאל, זה לא איך יכול להיות שההפכים הם אחד, אלא צריך לשאול, האם באמת ההפכים הם אחד? ואם הם אחד, תתחיל אתה לשנות את החשיבה שלך. תתחיל להבין שכן, יכול להיות שההפכים זה אחד. זאת אומרת, במקום להניח הנחה, שלא יכול להיות שהפכים אחד, ולשאול איך זה אחד, הרי זה לא יכול להיות, תשאל, האם זה באמת אחד? ובן אדם שמחפש את האמת, צריך לחפש את האמת בכל, בלי להיות תלוי במגבלה של השכל. כי אם השכל מוגבל, ולא מסוגל להבין ששני דברים הם אחד, ולא מסוגל להבין שימין ושמאל הם גם נפרדים, והם גם נמצאים באותו מקום בו זמנית, אם הוא לא מסוגל להבין את זה, אז כאשר האדם מחפש את האמת, הוא צריך לחפש את האמת מנקודת מבט אובייקטיבית, לא מנקודת מבט סובייקטיבית. הוא לא צריך להגביל את המציאות להיות רק מה שהוא מסוגל להבין. האדם צריך לנסות להבין את המציאות בכלי השכלי שלו, כי אתה מבין את המציאות רק בכלי השכלי שלך, אין לך שום דרך אחרת. אבל אתה אמור לנסות להבין את המציאות, אם אתה מחפש את האמת, בצורה שהיא לאו דווקא מוגבלת ליכולת התפיסה שלך. זאת אומרת, תשאל את עצמך, אולי ההפך זה נכון? אולי הדבר היחיד שבשכל שלי אי אפשר להבין אותו, אולי הוא דווקא האמת? כפי שכבר הסברתי, כל הדתות בעולם, כולל כל הדתות וכל הדעות ההפוכות והמנוגדות זה לזו, כולם משתחווים לאלוהים אחד, והאלוהים הזה הוא השכל, האליל הגדול ביותר הוא השכל. כולם בטוחים שמה שהשכל שלהם לא יכול להבין, ככה זה, ואי אפשר להבין אותו, ולא יכול להיות שזה ככה. ולמה אני אומר שכולם מתבססים על הדבר הזה? כי יש הרבה שיגידו, לא נכון, אנחנו מאמינים בדברים שהם נגד השכל. אבל זה לא נכון, כי כולם בסופו של דבר מתבססים על השכל שלהם. גם בן אדם שאומר, אני מאמין בדבר שהוא נגד השכל, זה רק, הוא יכול, אם תשאל אותו, ולמה אתה מאמין בדבר הזה ולא בדבר אחר?
מתחיל להביא לך הוכחות שכליות לכך שצריך להאמין בדבר הזה ולא בדבר אחר. אף אחד לא נולד מעצמו ומתחיל להאמין במשהו שהוא נגד השכל. האדם שמאמין נגד השכל ושאומר כן אני מאמין נגד השכל, זה תמיד בגלל שיש לו טיעונים שכליים שגורמים לו לחשוב שמשהו לא שכלי הוא נכון. אבל בסופו של דבר האדם משתחווה לשכל שלו. הוא חושב שהשכל שלו יחליט האם הדבר הלא שכלי הוא נכון או לא. בכל מקרה כולם משתחווים לשכל, וכשהאדם מחפש את האמת הוא צריך לא לפחד להטיל ספק ולא לפחד לשחוט גם את הפרה הקדושה ביותר שהיא האלוהים שהוא השכל של האדם. האדם צריך לשאול את עצמו אולי האמת האובייקטיבית היא שבאמת אולי דבר מפוכו נכון, אולי גם דברים שאני לא יכול לתפוס אותם בשכל אולי הם נכונים. ועכשיו השאלה נשאלת, טוב, בהנחה שבאמת נטיל ספק בכל דבר וננסה להבין את המציאות גם בלי מגבלת התפיסה האנושית, איך בעצם נדע מה האמת? והתשובה היא, יש פה כמה תשובות. קודם כל, גם אם לא תדע מה האמת, לפחות אם אתה מחפש את האמת, ככה אתה צריך לחפש. תחפש את האמת בלי להגביל אותה להיות כפי מה שאתה רוצה שהיא תהיה. זה דבר ראשון. קודם כל, ככה מחפשים. אתה רוצה באמת לחפש את האמת? אל תגביל אותה להיות דווקא לפי מה שאתה יכול להבין. תחפש אותה באופן אובייקטיבי. זה דבר ראשון. דבר שני, יכול להיות שבאמת תשאל הרבה שאלות, ובסוף תראה שאתה לא יכול להבין, או שאתה לא יכול להגיע למסקנה. אז תגיד, אני לא יודע. גם לא לדעת, זה יותר, גם לא לדעת, זה בסדר גמור, זכותך מה להגיד, אין לי מושג, לא יודע אם ככה או ככה, לא יודע. וגם אם חוסר ההבנה נובעת מכך שאתה מאפשר לעצמך לחשוב בצורה לא לוגית, זה עדיין יותר אמיתי, באופן אישי, מאשר אם אתה תגיד, לא, אם זה לא לוגי, זה לא יכול להיות. סליחה, איך החלטת את הדבר הזה? תגיד, אני לא יודע, תגיד, מאחר שכל דבר יכול להיות, ומאחר שגם דבר לא לוגי יכול להיות, שאנחנו מוכנים לקבל את זה שהוא יכול להיות, כאפשרות, כאופציה, ממילא אני לא יכול לדעת שום דבר. גם זה, זה הרבה יותר אמיתי והרבה יותר כנה, מאשר שתגיד, לא, אם אני לא מבין את זה בשכל, אז זה לא יכול להיות, וממילא אני שולל את האפשרות הזאת, או את האפשרות כזו או אחרת. ודבר נוסף שאני רוצה להגיד, זה שמי שיחפש את האמת בראש פתוח, בסופו של דבר, כן יראה שהכל אחד. בשכל שלו הוא יבין, שככה זה ולא אחרת. ומה צריך לעשות פרקטית כדי להבין, לראות בעין שדבר מפוכו נכון, שכל ההפכים מתחברים, שימין ושמאל הם גם ימין ושמאל, והם גם בו זמנית ישות אחת, שכאשר אתה רוצה משהו, יש גם הבדל בין רוצה ללא רוצה, גם הבדל בין טוב לרע, ואף על פי כן אין הבדל בין טוב לרע, ואין הבדל בין רוצה ללא רוצה. איך בן אדם יכול להגיע להבנה הזאת באופן אישי להבין את זה? מאוד פשוט, על ידי שהאדם מנסה להבין את המהות של הדברים ושואל את עצמו על כל דבר למה זה ככה ולא אחרת. כך לדוגמה שתי דעות מנוגדות, תשאל את עצמך למה הוא אומר ככה והוא אומר הפוך, ולמה הוא אומר ככה והוא אומר הפוך, ותעשה את הפינג פונג הזה 1,000 פעם. בן אדם אומר יש פיל, בן אדם אומר אין פיל, בן אדם אומר יש חיים, בן אדם אומר אין חיים, לא משנה, כך כל שאלה תשאל עד הסוף, למה הוא אומר שיש, למה הוא אומר שאין, ותלך עד הסוף האחרון, עד הקיצוניות האחרונה. אל תפחד משום דבר, אל תפחד, פשוט תשאל אולי בכל זאת הוא צודק, וכל טיעון שהוא יביא, תגיד, אולי ההפך הוא נכון ודווקא הוא צודק, וכל טיעון שהוא יביא, עוד פעם תשאל, אולי ההפך הוא נכון והוא צודק. וברגע שנגיד, אולי הוא צודק, טוב, אולי ההפך הוא נכון והוא צודק. בן אדם פשוט צריך לעשות את השאלה, אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון, תמיד לשאול את זה. ומי שעשה את זה מספיק פעמים, הוא פתאום יפתחו לו עיניים והוא יראה שמצד האמת, גם הוא שאמר ככה וגם הוא שאמר אחרת, מצד האמת בבסיס, שניהם מתבססים על אותה נקודת מוצא שהיא אחדות מוחלטת. ונסכם, מי שיתבונן לתוך שורש המציאות וינסה להבין אותה באופן אובייקטיבי, דהיינו, אל תגביל את המציאות להיות רק מה שאתה מסוגל להבין. פשוט תהיה פתוח, תשאל, אולי זה יכול להיות גם משהו שאני לא יכול להבין אותו, אולי באמת אי אפשר להבין את המציאות, יכול להיות. אולי המציאות היא, ההסבר שלה הוא לא לוגי, למרות שאני לא יכול להכיל את הדבר הלא לוגי. מי שיעשה את זה עד הסוף ולא יפחד על כל דבר לשאול, אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון, בסופו של דבר הוא יראה בעיניו שמחויב המציאות הוא שהכל אחד ממש. ואז מגיעים החיים הטובים שנובעים מהבנה פנימית אמיתית. ושיהיה לכולם המשך יום של חיפוש אמת פנימית בצורה אמיתית. תודה.